זה היה ב-1948, מלחמת העצמאות. הייתי חברת קיבוץ אנגב, צעירה ואימא לילדה קטנה ערוץ. אנגב הופגזה, כל המשק נערך. את הילדים הוחלט לפנות בסירות בליווי הגננות והמטפלות. בעלי התפקידים נשארו במשק להגנה. גם חלק מהאימהות קיבלו תפקידי פיקוד והגנה. קשריות, מפקדות עמדה. כחובשת קרבית הייתי בדרכי לעמדה. מה יקרה לה? למה את חושבת על זה? אני לא יודעת למה לא חשבנו על זה קודם. את לא חושבת לעלות עם רותי לסירה? אני לא יודעת. עכשיו גם איתן רץ לעמדה, ואם שנינו נהרג, מה יקרה לה? ואני גם אני אימא, אבל אני גם קשרית. אני לא מבינה איך לא חשבנו על זה קודם. יעלי, את חובשת קרבית, צריכים אותך, את מבינה? כל הזמן הזה באימונים, ראינו רק קרב. בגבורה, בטובת העם, בטובת המדינה, ולא חשבנו על טובת הילדים. את שומעת את הפגזים? הולך להיות פה קרב קשה. אפנה, אנחנו לא הבאנו בחשבון את הילדים. יכולנו לבקש עזרה מהצבא. איזה צבא? מה צבא? כל הארץ פה במלחמה, אנחנו הולכים להיות מותקפים. כמו כל חבריי, בחרתי לעלות לארץ ולהתיישב בה. בעין-גב הקינו שורש. הכל עשיתי ברצון ושליחות. גם את ההכשרה והאימונים כחובשת קרבית ביצעתי מתוך שליחות ורצון. זו הייתה דרך חיים. הכל היה ברור כשמש עד לרגע האמת. נעצרתי מול ביתי הקטנה באמצע מרוץ מטורף, כשכל יסודות האמונה שלי נתערערו לפתע לנוכח חוסר האונים שלה. לא העליתי על דעתי מצב כזה. הדאגה לחיי הטריפה אותי. אך מול זה אחריותי לחיי חבריי, והגנה על ביתי הייתה חשובה גם כן. זה היה מבלבל. נו הייתם אתם במקומי, כיצד הייתם נוהגים?